אלירן טל כתבנו המדיני, דרמה הערב. אין ספק, ואני חושב שהנאום הזה הוא קודם כל פרי מאמץ מדיני של ראש הממשלה נתניהו, מאמץ שנמשך שנים ארוכות, לגלגו עליו לא פעם, זלזלו בדברים שלו על איראן לא אחת, כולל כאן בישראל, כולל רק לפני שבוע, אבל הוא כמו פרד המשיך לחזור על אותם הדברים, להציג את הנתונים, ובסופו של דבר הדברים האלה ניצחו, לפחות מבחינת ארצות הברית שמחליטה לסגת מהסכם המעצמות עם איראן, ולא רק זאת, גם סנקציות שיוטלו, סנקציות כלכליות שיוטלו מצד ארצות הברית על איראן, יהיו לכך השלכות כבר בטווח הקרוב על הכלכלה האיראנית שגם ככה מצבה בחודשים הקרובים. אדגן, בוא נראה חלקים מהנאום למי שעוד לא הספיק לצפות, ומיד אחר כך נקיים דיון על כך. Last week, Israel published intelligence documents long concealed by Iran, conclusively showing the Iranian's regime and its history of pursuing nuclear weapons. The fact is, this was a horrible one-sided deal that should have never, ever been made. After these consultations, it is clear to me that we cannot prevent an Iranian nuclear bomb under the decaying and rotten structure of the current agreement. Therefore, I am announcing today that the United States will withdraw from the Iran nuclear deal. America will not be held hostage to nuclear blackmail. נדמה לי שהמשפט הכי חשוב שאומר טראמפ היום זה defected from the core, דפוק מהיסוד, הוא אומר על ההסכם הזה, ונמצאים איתי פה אנשים שלדעתי חלקם יסכימו עם זה, אולי חלקם לא. שלום לאיתמר בן גביר. ערב נפלא, לחיים. ערב טוב גם ליריב אופנהיימר, ערב טוב. ערב טוב לגלית דיסטל אטבריאן. וערב טוב לך גם איתן זליגר. טוב, תשמעו, דבר אחד ברור, ידענו שזה מתקרב, ידענו שזה הולך לקרות, וכמו שאמר דונלד טראמפ, מה שהבטחתי במהלך הבחירות, במהלך קמפיין הבחירות, לא יהיה הסכם, לא יהיה דיל עם איראן, מבוצע היום, ונדמה לי שגם תרמה לכך גם התגלית המודיעינית של הוא ישראל. הוא ציין את זה גם. הוא גם ציין את זה, הוא ציין שישראל תרמה לכך. אוקיי, סבב, כן. שפו, קודם כל דונלד טראמפ, אין ספק, אנחנו חייבים לו תודה גדולה מאוד היום. שפו לנתניהו, צריך לומר את הדברים ביושר ובכנות. נתניהו עשה כאן מהלכים שהם הביאו למציאות הזאת, אבל אחרי כל אלה אנחנו צריכים לזכור דבר אחד. טוב שיש סנקציות כלכליות, טוב שיש נאום טראמפ, טוב שיש הכל, ישראל צריכה לדאוג לעצמה. כן, ישראל, אבל היא צריכה גם שהמעצמה הגדולה ביותר בעולם תהיה איתה. היא לא לבד, היא משחקת, אתה יודע, שמשחקים. זה עשינו, אתה יודע מה הבעיה? שהתחושה שלי כשנתניהו וטראמפ נפגשים ביחד בחדר, ביבי אומר לטראמפ, דונלד, תירגע, תירגע, זה לא ככה, זה לא ככה. אני רק יכול לחשוב עליך ועל דונלד בחדר, ונהיה לי סוער. כן, יריב אופנהיימר. לפחות מנהיגת אחת המפלגה שאתה, אני מניח, קרוב אליה, במרץ, היא אומרת שזה ערב קשה וערב לא טוב, רע, תמר זנדברג. כן, הרעיון של הסכם הגרעין היה למנוע מאיראן להשיג נשק גרעיני. לעשר שנים, ואחרי זה נדבר, אחרי זה נראה. כי הרי היה אפשר להטיל את הסנקציות אחרי 10 שנים. עכשיו ביטלו את ההסכם. את זה אנחנו יודעים, ואנחנו יודעים עוד דבר, גם טראמפ לא אמר את זה. זאת אומרת, הוא לא אמר שהאיראנים מפרים את ההסכם. הוא אמר שגם אם ההסכם אפקטיבי, הוא אפקטיבי רק לעוד 7 שנים. ביטלתם את ההסכם, שמחה גדולה, לחיים הכל נהדר. האם למישהו יש תשובה? איך מחר בבוקר מונעים מהאיראנים נשק גרעיני? כי ההסכם עשה את זה. נדמה לי על איראן הם צמאים לראות דם של ישראלים זורק. חס וחלילה. זה המשמעות. חס וחלילה, חס ושלום. עוד שבע, טוב. שנייה, לא, קודם על איראן, באוזניה. אליראן, יש ברירה. הדברים מאוד מאוד ברורים, ונדמה לי שאפשר וצריך לומר אותם, וגם הנשיא טראמפ אומר, ארצות הברית חוזרת להיות גורם משמעותי בזירה. ארצות הברית אומרת, טראמפ, my word, לא יהיה פה, לא תהיה להם פצצה גרעינית, והוא גם פונה לעם האיראני, אומר להם זה הדיל. אין ספק שתשמע, גם אם ארצות הברית תחליט לסגת פיזית מסוריה או מנקודות נוספות במזרח התיכון, עדיין הנוכחות שלה כאן ותישאר לפחות בטווח זמן הקצר, כך לפחות מעריכים גם בירושלים. טראמפ בכל מקרה נותן גב לנתניהו, זה נדמה כאילו שיש פה שני מחנות, ישראל וארצות הברית מול כל העולם,
רוסיה, בראש ובראשונה, איראן, כל העולם והאופוזיציה הישראלית. והתקשורת הישראלית. הם לא גורם משמעותי. הם לא גורם משמעותי. לא, נדמה לי שיש זה מטריד אפילו לראות האופוזיציה הישראלית, איך היא מתמודדת, חלק ממנה. איך היא מתמודדת זה, איך היא מצטרפת לאויבי ישראל. אין אפשרות אחרת להגדיר את זה. פשוט הצטרפות לאויבי ישראל. עכשיו, זה נורא עצוב להגיד את זה. זה נורא אפילו בעיניים מחריד שאנשים ציוניים וכדומה, אבל הם צריכים לדעת את זה, יריב, בדברים שלו, מייצג אנשים שמצטרפים לאויבי ישראל. לא לאף אחד אחר. רגע, אני אתן לכולם, רגע, חברים. אנחנו נכבד ואנחנו נאפשר לכל אחד לדבר, ובוודאי גם לגלית. שלושה דברים. קודם כל, זאת תזמונת מינכאוזן. לשאלה הגדולה, מה השמאל יותר שונא את ביבי אוהב את ישראל, התשובה היום היא ברורה לחלוטין. דבר שני, יש להכיר בנס כשרואים אותו. מבחינתי כרגע, זה מגילת אסתר, מספר 2, כשהחשברוש הוא טראמפ, כשביבי נתניהו הוא מרדכי היהודי, ואיוונקה לוחשת, איוונקה לאסתר לוחשת לחשברוש. דבר שלישי והכי חשוב, לשאלתך יריב, התפיסה שלך היא נורא רדודה. מה שקורה באמת באיראן, הוא כלכלי לחלוטין. כרגע העם באיראן, זה אגב אותו סיפור שהביא את משטר האייתולות מלכתחילה. הם לא רצו משטר דתי, והם לא רצו משטר המהפכה לא הייתה דתית, היא הייתה כלכלית, וגם עכשיו, מה שיפיל את משטר האייתולות, זה סנקציות כלכליות. אני רוצה להיכנס למפה הפוליטית הישראלית, תכף נגיע גם לאיומים הביטחוניים שמצטרפים, לפי דובר צה"ל, גויסו באופן נקודתי, צו 8 ליחידות נ"מ ויחידות מודיעין, בין נקודתי, פתיחת מקלטים, ויכול להיות שיהיו השלכות, אבל לאו דווקא קשורות להסכם איראן, כמו להתפשטות האיראנית בסוריה. וגם קסטח. אבל בסדר, תשמע, עדיף, אתה יודע, מה שאתה יודע. עדיף שיפתחו את המקלטים. בדיוק. יש ספק, אין ספק, יש ספק. אבל אני טועה לגבי דבר אחד, לגבי המערכת הפוליטית. כבר כשנחתם ההסכם הגרעין עם איראן, היו רבים מראשי מערכת הביטחון בעבר, שהצטרפו ותמכו בהסכם הזה, וגם במערכת הפוליטית. רק לפני מספר חודשים, ג'יי סטריט, הארגון היהודי שמתנגד לאיפאק, ארגון השמאל היהודי אמריקאי, פרסם חוות דעת גם כן של קצינים ישראלים, קצינים בדימוס ופוליטיקאים, לא לצאת מההסכם הגרעין עם איראן. עכשיו אבל אותי מעניין למשל דמות אחרת, יאיר לפיד, אל איראן. נתח לי את מה, לפני 5 ימים ליאיר לפיד, כך אני קראתי ושמעתי, אומר שאסור לצאת מההסכם הגרעין עם איראן. נדמה לי שהערב יאיר לפיד, באופן, טוב, לא מפתיע, משנה דעתו. תשמע, אני חושב שהשבוע הזה גרם ללפיד להבין שבתחום הביטחוני אולי עדיף לו לא להתבטא, זה גורם לו נזקים גם בסקרים, הסקר שלנו כבר עובד. עופר שלח, תראה איזה יצינה יש לו, עופר שלח, רם בן ברק, הלל קוברינסקי, כל האנשים האלה לא יכלו להגיד לו שהוא דופק את הראש בקיר? ההשתלחות שלו בראש הממשלה נתניהו אחרי המצגת וחשיפת מסמכי המוסד לא הוציאה אותו טוב בציבור. אני חושב שגם לפיד בעצמו שמבין קצת את רוח... קשור בירידה בסקרים שלו, בסקרים פנימיים? גם סקרים חיצוניים שפורסמו, כולל סקר שפורסם כאן, 19 מנדטים, כשבדרך כלל הוא עובד על 20, 21, גם 22 מנדטים, הוא מרגיש את הירידה, הוא קיבל לא מעט ביקורת דרך אגב, גם על ההתבטאויות האלה, וכבר היום הוא מוציא הודעה שאולי באה לרקח את המכה של השבוע האחרון. מערכת פוליטית, זה ליגר. המערכת הפוליטית מבחינת נתניהו, כולם דיברו שאוטוטו הולכים לבחירות, ככל הנראה, אם בשלושה שבועות הקרובים נתניהו מוגן בעצם עד אחרי נובמבר, צריך להגיד את זה כי אין בחירות באוקטובר-נובמבר, צריך 3 חודשים, נתניהו מוביל אם למערכת בחירות, מערכת בחירות מאוד צבאית, מאוד ביטחונית, בדיוק בשדה שנתניהו נמצא, וגם שותפתיו מימין ומשמאל בקואליציה לא יכולים לפרוש במציאות כזאת. מי ששמע היום את כחלון, האם בנט יכול היום להטיל? פסגת ההתגברות לא קיימת, היום פסגת ההתגברות נעלמה. האם בנט למשל, אני שואל אותך, בתוך הימין, טוב, אני כבר עובר אליי, בתוך הימין, בנט יכול כאילו... בנט כל פעם שמאתגר את נתניהו, הוא לא יכול לאתגר אותו עכשיו. ולכן בנט בחר בדרך לא לאתגר את נתניהו, הוא ברור לו העניין הזה, ברור לו שהוא רק, הוא מחכה על הספסל ליום של אחרי נתניהו. כבר אליך יריב גלית. בנט הערב שמענו אותו מדבר, והוא עמד תמיכה מופתית מלאה ומפוארת מאחורי נתניהו, ואגב בצדק, מעבר לציניות של מפלגות פוליטיות, מעבר למאבקים הפנימיים, יש פה באמת עניין הרי גורל שכולנו שותפים. אז מה, ויאיר לפיד לא הבין שזה הרי גורל? יאיר לפיד מזכיר לי נורא את הסצנה הזאת ב-Man in Black, שלא הוא שלוקח את המוחק זיכרון, ופשוט הוא באמת חושב שיש לו את המג'יק סטיק הזה. הבן אדם הזה עושה פליק פלקים,
אלא אם כן תומכיו באמת פגועי זיכרון קשים מאוד, או חייזרים מעולם. קודם כל, תומכים פוליטיים הם פגועי זיכרון באופן סיסטמטי. ולא רק התומכים של לפיד. אני מציע את כל מה שאתם אומרים ליאיר לפיד לזכור גם כשהוא חותך ימינה, בסדר? נגיד את זה גם אז. כן. תשאל עקבי, זה כבר לא יודע. אגב, מכבד יותר אנשי שמאל שהם עקביים מאשר אנשי מרכז שהם סטייקים. אני לא סטייקים. אבל אני רוצה להגיד משהו מהמקום השמאלי. קודם כל, הקרדיט, הצלש או התרש, נראה, אנחנו עוד לא הסכם הקודם, כי הסנקציות, לא, כי הסנקציות, הסנקציות שהשאיתה ארצות הברית נובעו בעיקר בגלל לחץ שנתניהו וברק, אהוד ברק אז, הפעילו והמערכת יצרה את הסנקציות הללו. במקרה הזה הקרדיט מגיע אליו לטוב ולרע, ואני אומר עוד משהו לגבי השמאל, אוקיי? תמיד אתם אומרים לנו, למה עשיתם את ההתנתקות, למה עשיתם את אוסלו, תמיד השאלה היא, ומה היינו עושים אם לא? אז עכשיו התחלפנו בצדדים. אתם ביטלתם, הימין, נתניהו וכולי, ביטלתם את ההסכם עם איראן, מצוין. עכשיו חובת ההוכחה עליכם, תצליחו, נצדיע. לא תצליחו, יש, אתה יודע את הדבר הזה, פעם בארבע שנים נכנסים, אם לא מצליחים, מצביעים בקלפי. השאלה גם מה קורה. אבל צריך להגיד, ראינו פה ראשי ממשלה שקיבלו החלטות שהובילו אחר כך למלחמות ברירה. אני מחזיק אצבעות שאתם בצד. אתה זוכר מה אתה אמרת לי כאן, וגם אתה וגם אחרי צוק איתן, בדבר אחד, ואתה יודע את זה, ומעולם לא אמרת את זה גם על השולחן, נתניהו לא הרפתקן בענייני ביטחון. נתניהו חיי אדם, חיי חיילים, זה אחד הדברים המשמעותיים ביותר בעיניו. אבל ביטול ההסכם יש לו אופציה להיות כישלון גדול והצלחה גדולה. זה מה שאתה אמר עכשיו. השאלה קודם כל, אם אתם תיתנו את התמיכה אם אנחנו מאמינים במהלך הזה, אז יהיה לנו קצת קשה, זה יהיה פייק. אתה לא רוצה שנהיה כמו הלפי. אז זו הבעיה הגדולה שלכם. אבל יש בעיה אחרת, שעולה כאן על השולחן, וצריך להגיד אותה בצדק ובהגינות. איראן, כל הכבוד נתניהו, חוץ, כל הכבוד נתניהו. אבל אנחנו בשנים האחרונות, מדינת ישראל בפני אסון. זה לא רק איראן, זה הערבים בעזה, זה הטרור, זה בית המשפט העליון שמשתלט כאן על כל פינה ופינה. והתחושה שלי, וגלית, אתה בעצם אמרת את זה, יש, לא, זה לא העניין, אבל להסתתר מאחורי הסינר של האיראנים, ואז על פסקת ההתגברות זה כבר לא משנה כלום, וזה שיהודים נרצחים כאן זה לא משנה כלום, ומשהו כאן... אבל יש פה גם את הדבר הזה, עוד בעייתי. נתניהו שמלמד את טראמפ הרבה דברים, הוא צריך גם ללמוד מטראמפ דבר אחד, כשמבטיחים בבחירות, מקיימים. ונתניהו קצת מתקשה בשטח הזה, הוא שמישה, יש לו הרבה הבטחות מאוד, ודרוכה הוא משחק אחר. כל סיכוי לשלום, והוא עומד. לא, הוא לא הרס כל סיכוי. אני רוצה לענות שנייה אחת, יריב, כי מה שהצפת עכשיו זה בדיוק מראה את התפיסה, את הבדלי התפיסה העמוקים בין ימין לשמאל. כי אם צ'רצ'יל, שכל כוחותיו היו תקועים בדנקריק, היה מקשיב לאופוזיציה שלו, שהייתה אומרת לו, ואמרה לו, הרבה מאוד לחץ, אדוני, אתה לא יכול עכשיו לאפשר לעצמך מלחמה ראש בראש עם היטלר, שב ותעשה מסע ומתן, כי מה יהיה אם הוא היה מקשיב להצעה שלך היום, כל העולם היה נראה אחרת. אז למה טראמפ נוסע לצפון קוריאה ולא מגיע? כי צפון קוריאה נכנע. כי צפון קוריאה נכנע. חכו, כרגע היא מכריזה על כניעה. אבל זה דבר אחד, יש דיפלומטיה ויש אמצעים צבאיים. ויש תפיסת כל העולם. מה יעזור דיפלומטיה? מה יעזור שתדבר עם האיראנים? כן, דיפלומטיה, אדוני. ומה, יש לך ספק שעוד 10, 15, 20 שנה האיראנים יבואו וישלחו את הפצצות? איתמר. 15 שנה יהיה הזדמנות לעשות סנקציות גם על אוסלו. אני רוצה לומר לך משהו. ופה אני דווקא, אני לא חושב שאני רחוק מיריב. אני רוצה להגיד לך משהו על הדברים שאמרת על נתניהו. תראה, ונתניהו חוטף הרבה מאוד השמצות מהבייס, מאנשי ימין, כביכול, הדברים שהוא לא עושה ולא מקיים וכולי. אבל בסוף בדבר המרכזי ביותר, שליחותו הגדולה ההיסטורית של האיש הזה, בנימין נתניהו, זה להוביל את עם ישראל בתוך השדה המדיני, הסבוך והמסוכן. והוא עושה את זה באופן פנומנלי. כלומר, מה שקורה עכשיו, לא, אתה מדבר איתי, אז... אתה לא מאבד שום מדינה מבפנים, אתה לא מאבד מדינה, ואתה לא רואה את התמונה הכללית, והתמונה שלך, זאת גישה מפונקת. אדוני היקר, איתמר היקר. רגע, אני מצדיע. זאת גישה מפונקת, שרואה את זה. אני מצדיע על ההצלחות שלו, שנייה, כשצריך, אבל בואו לא נהיה עיוורים. הנגב אנחנו מאבדים אותו, הגליל אנחנו מאבדים אותו. איתמר, הבן אדם הזה עומד בודד, לבד, מול יקום. מול עולם, לא רק מול הכוחות. כבר לא, עכשיו כבר יש את זה. הוא הצליח להסיט את
ארצות הברית לפחות. הבן אדם הזה כבר 11 שנה ראש ממשלה. ומדינת ישראל במצב הכי טוב שהייתה אי פעם. אנחנו רחוקים מהסכם שלום, מרחק הכי גדול אי פעם. אני רואה גם בהסכם שלום ביטחון למדינת ישראל. אוקיי. אני מסכים איתך, בסופו דבר צריך להגיע לאיזה הסדר, ויש באמת אוטונומיה לפלסטינים והם יקבלו אותה. ובעזה יש לנו אימוץ, יש לנו שבוע. אלירן יסכם לנו את הדיון הזה, כי אנחנו ניפרד ממנו על אחר מכן. כן, יהיה קצת שקט. עדכון של הדקות האחרונות, כן, לא רגיל. אז תילחם. עדכון של הדקות האחרונות, אז משרד החינוך מחליט לבטל את הטיולים שתוכננו מחר לרמת הגולן. באסה. ועדכון נוסף שמגיע דווקא מארצות הברית, ציטוטים של בכירים בצבא האמריקני שחוששים ממתקפה קרבה של איראן על ישראל. צפינו שזו אחת התחזיות להחלטה של טראמפ לסגת מההסכם. סך הכל שוב, ישראל נעמדת בפני אתגר לא פשוט עכשיו, מדיני וביטחוני. מחר, אני מזכיר, נתניהו, אולי דברו על זה גם בהמשך, מגיע לפגישה עם פוטין. הוא יציב שוב את הקווים האדומים של ישראל, ואולי גם יבקש דרך פוטין לרסן את איראן.